אנחנו ממשיכים עם עוד כותרת מרכזית היום, עוד מדינות שוקלות להעביר את השגרירויות מתל אביב לירושלים, ואנחנו עם חברי הכנסת אמיר אוחנה, שלום לך. שלום וברכה אמיר, ושלום לצופים. חבר הכנסת אוחנה, נתחיל עם החדשות מגואטמלה שמחליטה להעביר את השגרירות לירושלים. אנחנו שומעים שיש מסע ומתן עם עוד 10 מדינות למהלך דומה. הנה תשובה להצבעה הזויה באום בשבוע שעבר. כן, קודם כל ברכות אכן למדינת ישראל, אבל תודות לגואטמלה, ותודה עיקרית לפורצי הדרך. האמריקאים, הנשיא דונלד טראמפ וארצות הברית של אמריקה, על הרגע החגיגי הזה, הכל כך משמעותי הזה. אני אמרתי אז על שלוש מדינות שתתווספנה, צ'כיה, סלובקיה ומדינה קטנה בשם אוסטרליה. צ'כיה כבר הודיעה, גואטמלה עכשיו, אני מחכה עדיין לסלובקיה ולאוסטרליה, אבל אין לי ספק שגם המדינות שהכריזו לא תישארנה לבדן, אלא תצטרפנה למדינות נוספות שיעברו לירושלים. אנחנו המדינה היחידה למעשה, כן, שאומות העולם לא מכירות בבירתה. ואת הדבר הזה צריך לתקן, ולשמחתי, סוף סוף, אחרי 70 שנה, אנחנו רואים תחילתו של תיקון. ולצד הסיפוק וסביעות הרצון, עד כמה אנחנו צריכים להיות מודאגים כשאנחנו רואים היום את התגובה הפלסטינית למהלך הזה? טוב, אי אפשר לצפות מאנשי הרשות הטרוריסטית הפלסטינית לשמוח, כמובן. אבל גם הם בסופו של דבר, ובמרוצת, אני לא אומר שנים, אבל במרוצת הדורות, יבינו שאנחנו כאן כדי להישאר, וכשאני אומר כאן, אני מתכוון לירושלים, אני מתכוון לגליל, לנגב, ליהודה ולשומרון. ואז יעמדו בפניהם שתי אפשרויות, או לחיות על חרבם, ובמובן הזה לנו יש יתרון, ותמיד יהיה לנו יתרון, כי אנחנו תמיד נשמור על האג' הביטחוני הזה, כן. או לחיות בשלום. ואני מאמין שהם יבחרו באפשרות השנייה, אבל אני לא משלה את עצמי שזה עניין של שנים, זה עניין של דורות, אבל זה מה שיקרה בסוף. טוב, דיברת קודם על אנשי הרשות הפלסטינית הטרוריסטים, וזה מוביל אותנו לעניין הבא. ההחלטה של ועדת השרים אתמול לאשר את הצעת החוק שלך, לשלול תושבות קבע ממורשעים בעבירות ביטחוניות. נכון, למעשה זו הצעת חוק שחשבתי שלא צריכה לבוא לעולם. זו הצעת חוק שהגיעה בעקבות ההחלטה של בגץ, אם מותר להוסיף ההחלטה ההזויה של בגץ, לפסול את החלטותיהם של 5 שרי פנים שהחליטו לשלול את תושבות הקבע של אותם אנשי חמאס, בהם גם מוחמד אבו טיר, כתום הזקן הידוע והמוכר לשמצה, שהם אנשי חמאס מורשעים, אין מחלוקת על השאלה הזו. ואני חשבתי שבגץ עשה טעות מרה כשהוא נתן את ההחלטה הזו והתערב בהחלטותיהם, אבל כדי לתקן את הטעות הזאת הגשתי את הצעת החוק. ועדת השרים אתמול אישרה אותו, ואנחנו נמשיך לקדם אותו כדי לוודא שאנשי חמאס שקוראים להשמדתם של אזרחי ישראל לא ימשיכו ליהנות מכספי המיסים של אותם תושבים ממש, ולשלול את תושבות הקבע שלהם, כן. אוקיי, טוב. אני רוצה לסיום, חבר הכנסת אוחנה, לשמוע את ההתייחסות שלך לפרסום הבוקר בעניינו של ליאור חורב, יועץ התקשורת לשעבר של המשטרה, על כך שאנחנו קרובים לפרסום המלצות בעניין נתניהו ופרטים על המידע שיחשף. משטרת ישראל התנהגה לא בסדר בזמן האחרון, לא בסדר בהרבה מובנים. מה זה לא בסדר? התנהגה באופן פלילי, ואני הגדרתי את זה בחלק מהמקומות כמפיוזי ממש. הדלפות נוראיות. איך אפשר לקבל שמשטרה מדליפה כל כך הרבה? עכשיו אומרים לי, לא, זה גם נאשמים מדליפים, או הנאשמים, או באי כוחם וכו'. אני מקווה מאוד שהיועץ הזה, שאתה דיברת עליו, שהוא כבר לא יועץ, אבל משרדו עדיין מייעץ למשטרה, מין משהו מוזר והזוי כזה, לא חשוף למידע פנים. אם כן, זה עניין פלילי של ממש, שאזרח חשוף למידע כזה. אני מצפה מהמפכ"ל שהודיע והכריז עם כניסתו לתפקיד, כן, שהוא ישים קץ למכת ההדלפות, לשים קץ למכת ההדלפות. אוקיי, חבר הכנסת אמיר אוחנה, תודה רבה לך על הדברים, לילה טוב. תודה לכם, לילה טוב, ולילה טוב לצופים של ערוץ 20, שישארו הצופים של ערוץ 20 עוד הרבה זמן, והתווספו אליהם עוד ועוד צופים. טוב, נקווה, זה בידיים שלכם, אתה יודע. לא נקווה, נעשה. תודה רבה. לילה טוב.